מה קורה חברים? כאן אוהד פיבין בסרטון חדש של ברול סטארס, והיום אנחנו נבדוק סודות. אוקיי, אז בואו נעבור לסודות. מספר 1. אוקיי חברים, עכשיו בואו נלך ל-8 ביט. נסובב אותו ואנחנו נראה שהכבל שלו לא מחובר. אז איך לעזאזל לא עובד? גם לכבל שלו יש X שמתחבר ל-X של הכבל שלו, למרות שזה לא נראה כל כך בגודל המתאים. אז כן, זה לא כל כך הגיוני איך עובד. מספר 2. אוקיי חברים, עכשיו אנחנו נלך לאן ואנחנו נראה שבטלפון שלה יש תמונה של פוקו. הנה, תראו, יש שם תמונה של פוקו. תראו, תמונה של פוקו. אם אתם לא רואים כל כך טוב, אז אולי תנסו לראות ממכם, וזה הסוד של מספר 3. אוקיי, עכשיו אנחנו ניכנס למספר 3, שהיא פם. ובמספר 3 אנחנו נראה בקופסה של פם יש 2 מגנטים, אחד כחול ואחד אדום, שהם עולים ויורדים בתוך הכלי עבודה שלה. מטורף. הם פשוט עולים יורדים. מספר 4. אוקיי, במספר 4 אנחנו עכשיו נלך ישר לסופיה, ואנחנו נבדוק מה יש ביומן שלה. אוקיי, תראו, גם אם אנחנו לא מספיקים לראות ביומן ואנחנו מפספסים את זה, אנחנו נראה שמתחת לסנטר שלה יש סימניה של ספייק. הנה, תראו, סימניה של ספייק. גם אפשר להציץ מכאן כשהיא מסובבת אותו ככה. אז זה הסוד של סופיה. ועכשיו, מספר 5. אוקיי חברים, אתם זוכרים שבהתחלה אצל 8 ביט אנחנו ראינו את הדבר הזה, את ה-X מאחור. עכשיו בוא נסובב את הבוק ונראה מה יש לו על הג'קט. ראיתם? אוקיי, אז חברים, זה היה כל היום. ביי ביי.